זה שאני אומר, זה למה אני מפסיק, אחי. כן, אבל אתה צריך שהוא יצרח, אחי. שהוא יצרח, תן לו פולגה, זאת הניתוק. כן. בטח, רביעי פולגה, זה חמישי. אחי, לא, הוא לא אף על הדיונה. ותוריד אוויר קצת. באיזה תמונות אתה מסביר? כמה? לא כזה, מה, יעני... אחי, אתה לא יודע איזה כיף. כיף לעלות, אבל אני לא יוריד אוויר בשביל זה, לא יעשה את זה. כן, קצת. תראה את האדם המקלטים, תראה את סוכנת בחול. כן. איפה אילן? למי יש מים? תביא איזה בקבוק, איפה? כל המים אצל אילן? כן. אבל אני לא רואה את אילן, איפה הוא נעצר? וואי, איזה מגניב אחי, איזה חם ארוך. יש
שם קפיצות, כמו שאתה רואה בסרטים. שמוציא את הוויפינג. מה זה אחי? זה קפיצה, הנה. לא, ראיתי אותו לפני שנייה. לא, הסתכלתי על המנוע. איזה עלייה לא נגמרת. מה זה, אחי? איזה כיף! היי! בארץ היו באים בטרקטורים וזורקים את כל החול. בארץ! בטח. בטח, למה לא? תנסה, מה יכול להיות? תקשיב, אם אתה רואה שהוא הולך קצת לפני, דפוק לו פרסה, תרד חזרה. איזה עלייה כיפית? עלייה לא נגמרת. וואי, אני שומע לקראת הסוף את הריח של המנוע. הכל, זה למה אני מת, אחי. מה? אתה עם שתי פעימות, אחי. בגלל זה. תגיד לי, אתה גנוב שתי פעימות, זה בשביל מה זה. פתאום? מה פתאום, אחי? תגיד לי, מה אתה גנוב? פתאום? מה, לתת לו יעני פול סלט? בדיונות? לא טוב, אחי, מה פתאום? אחי, הוא בנוי... שמע את המנוע, לא, איזה מנוע?